סדרת השיעורים רפורמה ופסיקה מסורתית לעילוי נשמת משה צבי בן חיים, חנה בת חיים, אברהם בן אפרים, אילנה הלנה סיסיליה בת בן ציון. היום אנחנו רוצים להתייחס או לראות שתי גישות, עדיין לא להעמיק בהם, אבל לראות שתי גישות בתוך עולם ההלכה בהתייחסות לשאלות המודרניות שצצו במיוחד במאה שנה, 200 שנה האחרונות, בעקבות המודרנה, בעקבות עולם החופש והעולם המערבי. ניתן כמה דוגמאות שנכנסות והופכות להיות, או הפכו להיות, נקודות לבירורים, מאבקים, חלקם אנחנו שומעים עליהם היום, כל סוגיות הגיור למיניהם וכדומה, אבל דוגמאות שתכף ניכנס גם לדברים של הרב סולובייצ'יק שעליהם הוא דיבר. אז תקחו דוגמה של עכשיו יש לנו איזשהו כהן וגרושה, יוצאים ביחד, אוהבים וכן הלאה, הוא מגיע להתחתן, אומרים לו, תשמע, אתה כהן? הוא אומר, מה, כהן, לא כהן, לא יודע בכלל מה זה כהן, מה אתה רוצה מהחיים שלו? ואז מתחיל איזשהו מחול שדים של מה, אהבה זה העיקר וכו' וכו', ואיך אתם יכולים להפריד בין שני אנשים שהם זה, ומה זאת ההלכה הזאת וכו' וכו'. דוגמה אחת. דוגמה שנייה, כל סוגיות העגונות, עגונים, עגונות, מסורבי גט, מסורבות גט, וכל הבלגן הזה, כאשר בעצם גם פה עולה השאלה של עולם ההלכה, ומה פתאום, אתם יודעים שבעולם האזרחי, אז ברגע שיש מישהו שלא מוכן לשחרר מישהו אחר, אז מה שנקרא, בית דין משחרר אותו, כן? הציבור משחרר. אצלנו בהלכה, אם הבעל, אחרי חמד הרבנו גרשום, גם האישה, לא מוכנים בסופו של דבר לתת ולקבל את הגט, אז אין אפשרות לצאת, זה משהו של הזוג, זה לא משהו שאתה יכול להגיד, אנחנו עכשיו מבחוץ לבוא ונעשה איזושהי פעולה. זה עולם ההלכה היהודי. וזה יוצר כמובן, אנחנו יודעים הרבה בעיות, ואז פתאום מתחיל להיות רעש, מרעש מאוד גדול כלפי עולם ההלכה היהודי. וכן, כמובן פסולי חיתון, וגיורת, וחילוני, וכו' וכו', וכהן, וכל הסיטואציות הללו. הסיטואציות יוצרות שאלות רבות. טוב, אז מה עשתה הרפורמה? מאוד פשוט, כן? פשוט מתירים. כן, עושים תיקונים, זה נקרא תיקונים, עושים תיקונים בעולם ההלכה, ופשוט מתקנים, שפה מוציאים אותה, פה משחררים, פה עושים כך, פה עושים כך, מתירים, כהן וגרושה וכו' וכו'. זאת הדרך הרפורמית. טוב, אנחנו לא הולכים, כבר דיברנו על הרפורמה, דיברנו על הכללים שיש בתוך עולם ההלכה. בתוך עולם ההלכה צריך להשתמש בכלים עצמם שנמצאים בפנים, ויש את האיך, יש את המשת, בעלי הסמכות, דיברנו על זה. אבל מה באמת התגובות או ההתמודדויות שיש בתוך עולם ההלכה? אז יש מאמר אחד נפלא, כדאי מאוד לקרוא אותו בפנים, אנחנו היום נקרא אותו ככה בקיצור נמרץ, אבל מאמר שבעצם היה סוג של, נקרא לזה, הרצאה, או תגובה של הרב סולובייצ'יק בתוך ועדה של כינוס של רבנים שהיה בארצות הברית, רבנים אורתודוקסים שהתכנסו כדי לדון בבעיות השעה ובניסיונות לפתור את בעיות השעה, כשאחד הנושאים שעלו שם זה נושא של הפקעת קידושין. בואו נפקיע את הקידושין. בכל סיטואציה יש לנו בעיה בעצם, יש לנו פה גוען וגרושה. מה הבעיה? תפקיע את הקידושין של אותה גרושה, היא תהפוך להיות רווקה מהניסויים הקודמים שלה, ואז היא תוכל להתחתן וכן הלאה. כן, בוא נשתמש בכלים הללו שנמצאים בתוך לכאורה עולם ההלכה, נשתמש בזה כדי לפתור את הבעיות שצצות היום. המקור של הפקעת קידושין נמצא בגמרא בנושא של אדם ששלח שליח עם גט לאשתו, והשליח הגיע, ובדרך הבעל החליט לוותר על הגט, וביטל את השליחות שלו. עכשיו השליח לא יודע, אין לו טלפון, הוא מגיע לאישה, נותן לה את הגט, היא בטוחה שהיא מגורשת, היא הולכת, היא מתחתנת, והבלת ממזר. באו חכמים, ועל הסיטואציה הזאת הפקיעו את הקידושין. תקנו שהקידושין מראש שלהם מופקעים כדי שהבלת לא יהיה ממזר. סביב הסיפור הזה מתחיל עכשיו סוגיה שלמה, בואו נשתמש בכלי הזה לשאלות החדשות. ועל זה הרב סולובייצ'יק אמר את דבריו, הוא פותח שם, לא הבאתי את הפתיחה, אבל הפתיחה שם היא פתיחה שאומרת, תשמעו, אני לא רגיל לפגוע ולדבר בשפה חריפה ולפגוע ברבנים וכן הלאה, אבל פה
אין אפשרות לעצור את דבריי. ואז הוא אומר, נקרא כמה וכמה יסודות מתוך הדברים שלו. אחרי זה ננסה לראות סיטואציה דומה שהייתה במצרים, ואיך הייתה התגובה של החכמים במצרים לאותה סיטואציה. ואחרי זה ננסה לראות מה עומד מאחורי הדברים. חז"ל, אומר הרב סולובייצ'יק, מאמר זה סיני, תזכרו את השם של המאמר, כדאי לקרוא את כולו. חז"ל הדגישו פעמים רבות את חשיבות מידת הענווה, שהאדם בעל גאווה לעולם לא יוכל להיות תלמיד חכם גדול, מכיוון שתלמוד תורה פירושו להיפגש עם העליון, על כל, התברך שמו. כשבריאה מוגבלת פוגשת את הבלתי מוגבל, את בורא העולם, מובן מאליו שפגישה זו מחייבת להוליד רוח ענווה. ענווה מביאה להכנעה, להתבטלות. אומר הרב סולובייצ'יק, כשאתה מגיע לעולם של תורה, מגיע לעולם של הלכה, אתה מגיע לעולם של התבטלות. אתה מבטל את השכל שלך, ואתה מבטל את עולם הרצונות שלך. אתה שואל מה הבורא עולם רוצה, ולא מה אני רוצה בעולם הרצונות של בורא עולם. ומה אני חושב בעולם ההלכה שמציב לנו בורא עולם. ולכן, מה שאנו מבטלים בפני העליון על כל התברך שמו, מה אנחנו מבטלים, כן? ראשית, אנו מבטלים בפני האינסוף את ההיגיון היומיומי. כלומר, ההיגיון שלנו, כן? ואנו מקבלים ללא סייג את ההיגיון של סיני. יש היגיון של סיני, זה ההיגיון האלוקי, יש את ההיגיון שלך. קודם כל, כשאתה נכנס לעולם הלכה, אתה לא שואל מה אני חושב על הסיטואציה, אתה שואל מה הקדוש ברוך הוא אומר על הסיטואציה הזאת. כמובן, אתה משתמש בשכל שלך כדי להבין את עולם ההלכה, אבל הנושא זה לא מה אני חושב. כלומר, לי זה נשמע מאוד מוזר שאדם שאוהב מישהי, שהוא לא יוכל להתחתן איתה. זה לא הגיוני בעיניי, אבל זה לא מעניין. אתה נכנס לעולם ההלכה, אומר הרב סולובייצ'יק, אתה שואל את עצמך מה הקדוש ברוך הוא יש לו לומר על הסיטואציה הזאת. הקדוש ברוך הוא אמר שכהן וגרושה לא יכולים להתחתן, והוא ממשיך. אז זה בעולם הדעת, ביטול עולם הדעת. ושנית, אנו מבטלים את הרצון היומיומי, המאוד אוטיליטרי, תועלתני, המאוד שטחי. ואנו מקבלים ללא סייג רצון אחר, הרצון של סיני. יש לנו את ביטול הדעת ויש לנו את ביטול הרצון. אין, אדם לא שואל את עצמו מה אני רוצה, מה אני רוצה, הוא רוצה להתחתן. עם אישה הוא כהן ויש פה גיורת, הוא רוצה להתחתן איתה. זה מה שאתה רוצה. אתה צריך לשאול את עצמך מה בורא עולם רוצה בסיטואציה הזאת. אז זה המושג של קבלת עול מלכות שמיים וקבלת עול מצוות, שזה הענווה שאיתה הוא פותח. כדי להצטרף לשורות חכמי המסורה, עליך להימנע מלנסות להסביר את חוקי התורה על ידי הסברים שאולים מבחוץ. אין לשפוט להעריך חוקים ומשפטים של תורה על פי אמות מידה של שיטת ערכים חילונית. אין צורך לומר שאין לנסות להתאים את הנורמה ההלכתית הנצחית לערכים חולפים של חברה נירוטית. כלומר, חברה בעלת עצבנות חולנית סובלת מהפרעות באישיות שמקורם מתסביכים נפשיים חמורים. ואכן, כזוהי החברה שלנו. הרשו לי להוסיף דבר אחד, דבר מאוד חשוב. לא רק ההלכות. לא רק את ההלכות אסור לך לבוא ולהסתכל עליהן במבט של איך זה מסתדר עם עולם הערכים החוץ יהודי, החוץ תורתי, אלא אפילו החזקות של חז"ל. תכף הוא ידבר על עולם החזקות. מה זה חזקות? יש כל מיני חזקות שחז"ל אומרים. חזקה שעליה מדובר פה זה החזקה שאומרים חז"ל, טב למיטב, תן דום מלמיטב בארמילו. כלומר, טוב לאישה לשבת עם מישהו, אפילו אם זה איזה נבך, אשר לשבת לבד. זה חזקה. עכשיו, החזקה הזאת היו שלוחות הלכתיות. למשל, הגמרא אומרת, סליחה, יבמה שנפלה לייבום, היא התחתנה עם איזה מישהו שרצתה להתחתן איתו, אבל בסוף בעלה נפטר ללא ילדים, ועכשיו פתאום האח שלו הוא מוכה שכין. אומרת הגמרא, היא לא כוונה בזמן הקידושין להגיע למצב שהיא תתחתן עם מוכה שכין, לא? אולי נפקיע מראש את כל המהלך הזה? אומרת הגמרא, לא. למה לא? טב למיטב תענדו מלמיטב באמלו. החזקה שאישה רוצה להיות עם מישהו, לא משנה מי זה יהיה, מה שאני להיות לבד. עכשיו, אתם מבינים שהיום, בשפה של היום, יגיד כל אדם, מה פתאום? תשאל כל אישה, היא תגיד לך שהחזקה הזאת היא לא נכונה. מה פתאום? יש לה את מי שהיא אוהבת אותו, וחוץ מזה היא לא רוצה להיות עם אף אחד. לא רוצה להיות עם אף אחד. אז יושבים אותה קבוצת הרבנים שם, באותה ועדה, ואומרים, מה עם כל הח... אולי יש מקום היום לשנות את ההלכות שיושבות על גבי חזקות, שם שייכות לעולם פסיכולוגי, עולם היסטורי, של פעם.
אבל החזקות האלו הן חזקות שהתאימו לדור מסוים, התאימו לתרבות מסוימת, הן לא מתאימים לדור שלנו. עכשיו אם החזקה הזאת היא לא נכונה, אז מלא, גם ההלכה שיושבת עליה היא גם לא נכונה. אומר אז הרב סולובייצ'יק, הרשו לי להוסיף דבר מאוד חשוב, לא רק ההלכות, אלא גם החזקות שחזל הניגו לדון על פיהם בדיני התורה, לא ניתנות לערעור. אל תשלחו יד לא רק בהלכות, אלא גם בחזקות. כי החזקות עליהם דיברו חזל אינן נשענות על תבניות התנהגות, פסיכולוגיות חולפות, התנהגויות אולי, פסיכולוגיות חולפות, משתנות, אלא על עקרונות אנטולוגיים קבועים, כן, דברים שהם בעצם מהות ההוויה, כן, משהו שקיים במהות המציאות. מושרשים בעצם מעמקי האישיות האנושית המטאפיזית, שאינה ניתנת להשתנות כשמיים מעל. אז הוא נותן פה את הדוגמה של תו למיטב תנדו, והוא אומר, לחשוב שזה שייך לאיזושהי תבנית תרבותית מסוימת, דור מסוים. הוא אומר, חזקות של חזל הן חזקות מהותיות. ואני קופץ טיפה, במקום להתפלסף, אולי פשוט ייקח גפרור ונשרוף את בית ישראל חלילה, ואז לא יהיו בעיות. מה אתם עושים? מה אתם הולכים לעשות? ואז הוא פונה לסוגיה של הפקינו רבנן לקידושין מיני. ונאמר להיות שאומלץ להפעיל את הכלל של הפקינו רבנן לקידושין מיני. אילו הצעה זו הייתה מתקבלת, ואני מקווה שלא תתקבל, פה באותה ועדה. אז אין יותר צורך בגט. נוכל למחוק את המשנה שאומרת וקונה את עצמה בגט. כל רב יהיה בכוחו להפקיע את הקידושין. מה אתם רוצים? להרוס את הכל? אני רוצה להיות פתוח וגלוי איתכם. האם מצפים אתם לשרוד כרבנים אורתודוקסים? האם חושבים אתם להמשיך את המסורה בתנאים כאלה? תוהו ובוהו יבואו במקום התורה. אני מקווה שהנספים כאן יצטרפו אליי ויתנגדו לדיונים ולוויכוחים שכאלה בוועדה הרבנית. משך אומר, זה בכלל לא אמור לעלות בכלל לדיון. זה שאני עומד פה ומדבר, זה כמו שהוועדה, עכשיו המפלגה הרפובליקנית, תדון האם יש מקום לקומוניזם. הוא אומר, מה זה שיח הזה בכלל? לא מקבל את השיח, אני לא הייתי צריך לעמוד פה בכלל. ואז הוא אומר, שמה, אנחנו יודעים שיש אתגרים. אנחנו נמצאים בתוך דור מלא באתגרים. יותר מזה, אנחנו רואים את כולם בורחים לנו, לאן? הקהילות הרפורמיות. זה נאמר בשנת 1975. תפ"ש למד זין, כמו שאני זוכר. תפ"ש למד זין. כולם בורחים לנו. כולם עוברים לקהילות הרפורמיות, אנחנו הולכים ומתמעטים. אני מבין את הלחץ, יש לנו פה לחץ. יש פה סיר אטומי. וכל סיפור כזה שמגיעה איזו אישה אגונה, והסיפור הזה עכשיו מתפרסם, עוד קבוצה הולכת, למה שהיא תהיה פה? היא הולכת לשם. ואז גם כל שאר אנשים, מה אני צריכה להיות בתוך הכלוב הזה? מה אני משוגעת? אז אני הולכת גם לשם. אז יש פה מחירים. אנחנו אומרים מול אתגר אדיר. אך אם אתם חושבים שהפתרון מונח בפילוסופיה הרפורמיסטית, או בפרשנות חיצונית של ההלכה, אתם טועים טעות מרה. ואז הוא ממשיך הלאה, מה תשמע, קשה, נכון? ממזר זה סיפור קשה מאוד. קשה. אז מה עושים איתו? תשובה? הוא אומר, היהדות זה חיי הקרבה ומסירות נפש. קבלת הלכות שמיים. לא נוכל להתיר אשת איש, לא משנה כמה טרגי יהיה המקרה להינשא מחדש בלי גט. לא נוכל להתיר לכהן לשאת גיורת. ולעיתים המקרים מאוד טרגיים. אני יודע, זאת מניסיוני האישי. מספר סיפור על נערה גויה שהתגיירה, הייתה גיורת צדק. אחר כך הכירה בחור חילוני יהודי. החזירה אותו בתשובה. התקרב ליהדות, מכוחה. ואז כשהוא הגיע לקבר של אמא שלו, אבא שלו, זוכר פה את ההמשך של המקרה, הוא פתאום, אבא שלו, כן? אז הוא ראה שיש על הקבר איזשהו ידיים מאוד מוזרות, שהוא לא הבין מה הם. בסוף הוא גילה שהוא כהן. טוב, הגיעו להינשא, אמרו לו, תשמע, אתה לא יכול להתחתן איתה בכלל. זה סיפור טרגי, הוא אומר, נכון. אז מה עושים? מה עושים? יהדות זה יהדות זה משהו של מסירות נפש. ככה, זה התשובה. זה מסירות נפש. מה לעשות? מה לעשות? נכנעים לרצון העליון, זה המושג, זה סיני. אז מה, אנחנו לא רגישים? אין רגישות בהלכה? הוא אומר, יש רגישות בהלכה. כלומר שההלכה איננה רגישה לבעיות, איננה נענית לצרכים של אנשים, זהו שקר מוחלט. ההלכה נענית לצרכים גם של הקהילה וגם של היחיד, אך להלכה יש את המסלול שלה. אנחנו מתנגדים לשינויים, אבל חידושים הם בוודאי עצם מהות ההלכה. והחידושים הם בתוך המערכת ולא מן החוץ. כלומר, אל תנסה עכשיו לנסח את ההלכה מחדש. אם מצאת בתוך עולם ההלכה פתרון, דוגמה,
בא כהן וגרושה, והצלחת למצוא בקידושין שלה, שבכלל, הראשונים, הצלחת למצוא בכלל שהעדים היו פסולים, ושהטבעת לא הייתה שלו, וכל מיני בעיות בקידושין שבסוף התברר שלא היו קידושין, על פי ההלכה, בסדר, מצאת דרך עולם ההלכתי, פתרון לזוג המסוים הזה, ודאי שלא צריכים להתאמץ. אבל עכשיו ליצור איזושהי הכשרה חיצונית כדי להכשיר שרצים מבחוץ בגלל, בגלל המצב הבעייתי שיש פה הפקירות ויש פה זה, ואנחנו צריכים להכשיר את זה, כי אחרת מה נעשה? כולם בורחים. אבל זה אי אפשר לקבל. אי אפשר לקבל את זה. עכשיו, השאלה הגדולה שאתם קוראים את זה, רגע, הפקעת קידושין זה מבפנים או מבחוץ? היה את הסיפור המפורסם ב-2018, אם אני זוכר נכון, של הבית דין בחיפה, של עודד רז, אם אני זוכר נכון, שהיה... היה, הוא ברח לחול, ואז בסופו של דבר מה שעשו, זה בגלל שהוא הגן את אשתו 5 שנים, החליטו להפקיע את הקידושין שלו מראש, אומרים כאן, על דעת זה, על כל מה שהוא עשה לה, היא לא התכוונה בכלל להתקדש לו, והפקיעו את הקידושין. זה צער רעש מאוד גדול, מי שזוכר, זה רב שלוש שם בחיפה, בבית דין שלו, ומלחמת עולם. הפקעת קידושין. פתרון. זה פתרון הלכתי. אם זה פתרון הלכתי, אז מה ההבדל בינו לבין למצוא עכשיו עדים שהם פסולים? אם זה לא פתרון, מה רוצה פה הרב סולובייצ'יק? זה עדיין לא ברור לנו, אבל ברור לנו שני דברים. הרב סולובייצ'יק אומר לנו, תקשיבו חבר'ה, הניסיונות להשתמש בכלים הללו לא יקומו ולא יעילו. למה? כי הניסיון להפקיע קידושין זה ניסיון שבעצם מקעקע את היסוד בכלל של גיטין ושל קידושין, שזה המבנה הבסיסי של עולם היהדות שלנו. אם אנחנו נשתמש בכלים כאלו שיפקיעו לחלוטין את המסגרת הזוגית היהודית, אנחנו פרקנו את התורה. אסור לעשות את זה. קודם כל, ההלכה פה לא מאמללת את האדם. מי שמאמלל את האדם זה האדם השני. כן? יש אנשים שרוצחים, יש אנשים ששודדים, יש אנשים שמאמללים את רצותיהם. ההלכה לא אומרת לאמלל את האישה. ההפך, ההלכה אומרת לא לגרש. רק הוא מאמלל אותה. ועכשיו יש פה בעיה. לא שההלכה יצרה את הבעיה. זה נכון שהוא משתמש במשהו הלכתי כדי לאמלל את אשתו, והיא מאמללת את בעלה. נכון? האם אין אנשים שמשתמשים בחוק היבש כדי לאמלל אחד את השני? אז מה, בגלל זה סוגרים את המדינה? לא. רגע, אז קודם כל, נקודה אחת. נקודה שנייה, אגיד לך הרב סולובייצ'יק, זה לא עכשיו כל הזוגות ככה, נכון? יש מתוך כלל הזוגות, זה 0.0% של אנשים, שבסופו של דבר מתנהלים בצורה כזאת, כי הם אנשים רעים. אז עכשיו בגללם אתה הולך לפרק את כל העולם הזוגי היהודי. למה? אז אם יש עכשיו רוצחים, אתה עכשיו תשנה את כל המרחב של החברה בגלל אותה הקבוצה? למה? יטען הרב סולובייצ'יק. אבל שוב פעם, הרב סולובייצ'יק, זה אמירות שמתאר. היסוד הוא, תמצא פתרונות בתוך עולם ההלכה. אל תשנה את המבנה ההלכתי שניתן בסיני. התורה רצתה שהאדם יתחתן עם אישה במסגרת של קידושין, והתגרש במסגרת של גירושין. תמצא את הפתרונות כשאפשר בתוך עולם ההלכה. ואם יישאר מישהו מסוים, קטן, שבסוף לא יהיו לו פתרונות נכון, גם בעולם החוק זה ככה, יש אנשים ש... מה לעשות? אדם נולד עכשיו בעל מום. עכשיו אתה יכול לפתור את זה? אדם חולה, אתה יכול לפתור את זה? לא, יש דברים שאין מה לעשות איתם. הוא אומר לך, גם זה, זה חלק מהחוקים האלוקיים. אתה לא יכול לפתור. יש דברים שלא תוכל לפתור. ואל תנסה להשתמש בכל מיני אמצעים רפורמטיביים כדי לפתור אותם. זה לא יהיה הפתרון, זה רק יהרוס את עולם התורה. זו האמירה של הרב סולובייצ'יק. בואו נראה את הדברים של הרב רפאל בן שמעון. הוא היה הרב של קהיר, מצרים, ב-1880 ועד 1920, משהו כזה. והסיטואציה שהייתה היא כזאת. במצרים, ברגע שהצרפתים כבשו את מצרים, ונכנסה שם כל התרבות הצרפתית. לא רק התרבות נכנסה, אלא גם נכנסו גם הרבה צרפתים. הגיעו. כמו שהגיעו לכל המקומות, הגיעו גם לשם. הגיעו צרפתים, חלקם יהודים שהם לא שומרי תורה ומצוות בכלל, חופשיים לחלוטין, לתוך קהילה, שהקהילה הזאת היא קהילה יהודית, שומרת תורה ומצוות ברמה כזאת או אחרת, כן, מה שנקרא. ואז מה שקרה, הם הבינו שמדובר פה באנשים מאוד מאוד תמימים, בוודאי בנות מאוד תמימות. ואז הבנות האלו כמובן שהם לא, הם שמרו על, לא חיו חיי הפקרות, אבל אם מישהו היה מסכים לקדש אותם, יצאו עם מישהו ומישהו היה מקדש אותם, היו לוקחים קידושים, אותם קודשים כבר, אז הכל בסדר. כאשר עדיין לא עשו חופה, בעזרת השם. אז מה, הם יצרו איזושהי סיטואציה כזאת, היו מקדשים איזו בחורה, והיו חיים איתה,
בלי, כשהם מושכים בסוף שבר את החתונה, חיים איתה, חיים איתה, חיים איתה, ואחר כך היו עוזבים את מצרים, חוזרו לצרפת. זה היה תקופת, כן, יוצאים לחופש קצת לטייל שם. היה מישהי שהייתה זה, ואחר כך היו חוזרים חזרה לצרפת. מה הייתה? הייתה נשארת עגונה. עגונה. עכשיו, זה הפך להיות תופעה. תופעה של בנות שנשארות עגונות. עכשיו, עגונות, ואין אפשרות, הממשלה, גם המצרית וגם הצרפתית, לא נתנה סמכות לקהילה היהודית לעשות עם זה משהו, להפך, הוא מתאר שבעיתונות הארצית והעולמית סיפרו על זה, ואמרו לחבר'ה, בואו, אין לכם מושג מה הולך במצרים. ככה זה המצב, חילול השם מאוד גדול, ולא הצליחו לעצור את זה. מה עושים? כן, אפשר לראות היום דוגמאות אחרות, כן, שנמצאות בוודאי בדרום הארץ, של העולם, כן, כל הנישואים של הערבים וכו' וכו'. אותו סיפור, זו סיטואציה כזאת. רבות סבעה לנפשנו מפריצי הפרצה, הנותנים עיניהם בבנות הארץ ולוקדים אותם ברשת עומתם לחלל כבודם באופן זר ומושחת, כי הפריצים המסיתים את בנות ישראל להתקדש, הבטיחו כי אחר כך יכנסו אותם תחת, איתם לחופה בכל אופן, הבנות פתיות חסרות דת, בירותן כי להתקדשו לבחור המסית, יחשבו עצמם כי פעם קשורות בקשרי נישואים, הם באמת אשת איש, כן, אבל לא... לא, לא בחופה ולא וכולי, והמסרו עצמם להם, מהם התעברו וילדו, והזדים הללו אחרי מילות אהבתם הבאמית והבנות שנקדו ברשתם, הזניחון והלכו להם ומעשו בהם וצועקות ואינן נענות. וזו פתח לצאתם לתרבות רעה. עכשיו, הבחורה הזאת אין לה פתרון, זהו, הבן אדם הלך, נגמר, יש את איש. מה היא עושה? בסופו של דבר יוצאת לתרבות רעה, אין לה הולכת לזנות וכולי וכולי. ומה בידינו לעשות בדור הרע הזה של החופש והדרור? תראו מה הוא עושה. הוא אומר, תשמע, נכון, יש מושג שנקרא הפקעת קידושין. עכשיו, למין המאה ה-12, אנו שומעים מפיהם של חכמי ההלכה המובהקים, שאין החכמים שבתקופה הזו מוסמכים להפקיע קידושין. זהו, אנחנו כבר בדור, חז"ל יכלו להפקיע קידושין. אנחנו כבר, אומרים הראשונים, אנחנו כבר לא יכולים לעסוק להשתמש בכוח הזה, כן? הרשב"א, הריב"ש, גדולי עולם, אמרו, אנחנו כבר לא... אנו שומעים מפיהם של חכמי ההלכה וכו', שהם, כן, אחר זמן אנו שומעים מפי רוב חכמי ההלכה, שאומנם להלכה יש תוקף מלא לתקנה בענייני הפקעת קידושין, אתה יכול לעשות את זה, יש לך סמכות, אך למעשה יש להימנע מחקיקה הזו, לא עושים. כלומר, יש חכמים שאומרים אין לנו סמכות, יש חכמים שאומרים יש לנו סמכות, אבל מה? לא נוגעים בזה, זה כלי שלא משתמשים בו, זה כלי לא קונבנציונלי, לא משתמשים. ובאמת, ואכן החקיקה בכל הקשור לתוקפן של עצם הקידושין והגירושין הלכה ופחתה עד שכמעט חדלה לחלוטין. אמנם, אנה נשאל אתה, כי מה בידינו לעשות בדור הרע הזה, כשאנחנו משועבדים תחת נימוסי הממשלות, ואין בידינו להעמיד דגל הדת, ולא לייסר את העובר עליה. אני לא יכול עכשיו לתפוס את אותו צרפתי, ולהחזיק אותו עד שהוא ייתן גט, אני לא יכול. הוא עושה מה שבא לו, הוא לא נמצא תחת סמכותי, אין לי שום סמכות בממשלה לעשות עם זה משהו. ניבלו להחמיר עד הדיוטה התחתונה, אז מה, נלך לפי ההלכה? לפי ההלכה, אין מה לעשות. נלך להחמיר. ולא נעשה הפקעת קידושין. נמצאת אתה אומר בדבר חומרו כולו. למה? אתה גורם נזק, תהיה שאתה איש בזנה. בלי ספק, עכשיו, כשהיא יוצאת לתרבות רעה, זה משפיע על כל החברה, אתם מבינים? כן? כי עכשיו יש פה מישהי שהיא מפקרת, כן? ואז יש מבזרים, מלחמת, יש פה בלגן שלם. ואז תראו את המשפט שאומר, שם המעריבל היה גדול התוקפים במאה ה-16 את הסוגיה הזאת של הפקעת קידושין. מלחמת עולם, הוא יצא באיזה שצף קצף, נלחם מלחמת חורמה. אז אומר הרב בן שמעון, בלי ספק, לו עיני מעריבל, כן, זל, כן, ראו את הדור האחרון שאנחנו שורים בתוכו, אם הוא היה בדור שלנו, ואת שפלות אומתנו, מבלי מושיע, מאמין משפטי הדת התהילם, גם הוא היה ראשון מייסד את הקלה להפקעה. אתם מבינים שהם הלכו למצב כזה. הם באו, הוא כינס את כל חכמי מצרים, וכולם הסכימו. למה? לעשות תקנה, שכל מי שלא מקדש, מכאן ואילך, על פי בדין, ואז הם ידאגו שיהיה מסודר, והוא יהיה מחויב, וכל מיני התחייבויות וכו' וכו'. כל מי שלא עושה על פי בדין, אנחנו מפקיעים מעכשיו את הקידושין שלו. תקנו תקנה. וכל חכמי מצרים קיבלו את התקנה הזאת. זה היסוד של הפקעת קידושין. שכל המקדש הדעת הרבנן מקדש, ולכן אנחנו מראש מנהלים את הקידושין שלו. לא, זה המושג הפקעת קידושין. אנחנו עכשיו נתקן תקנה, כל מי, ונעשה את התקנה, מעכשיו ואילך.
כל מי שעכשיו מעמלל את אשתו, בסדר? ולא נותן לה גט, אנחנו מפקים את הקידושין שלו. אפשר או אי אפשר? זה מה שרצו לעשות עם הרב סולובייצ'יק. בוא נעשה. תקן תקנה, נגמור סיפור. תקן תקנה, כל בית מבזר, אם לא שופקים את הקידושין, דת רבנן מקדש, לא? קידושין קדשנו שם ישראל, זה היסוד של הפקעת קידושין. הוא אומר, אתה משתמש פה בכלי שהחמד דעות הרוחה לא השתמש. הוא אומר, תשמע, אנחנו נמצאים במצב, מה אתה עושה עכשיו? יש פה נזק שהולך ונערם. אז מה עושים? הוא אומר, נשתמש. והוא אומר, מתקנים את התקנה הזאת, לא לפני 800 שנה, אנחנו מדברים לפני 100 שנה במצרים. מתקנים את התקנה הזאת, מפיצים אותה בכל הקהילות. בכל הקהילות מפיצים אותה בבתי הכנסת. עכשיו, הדבר הזה הוא דבר מדהים, מה קרה בסוף? ברגע שהציבור שמע שמי שלא מקדש על ידי בדין, מפקיעים לו את הקידושין, שהרבנות האלו, הן כן לא היו מוכנות, הן לא חיו חיי הפקרות, הן רצו להתקדש, לא ככה. אז מה קרה? הן לא הסכימו לקבל קידושין, אלא אם כן זה יהיה בבדין. יצא שמשך 7 שנים שהתקנה קיימת, הם מספרים, אחרי 7 שנים, לא היו צריכים להפקיע אפילו קידושין אחד. למה? זה יצר מצב שמראש לא הלכו להתקדש. זאת אומרת, לא היו צריכים להשתמש בתקנה. עלינו לשבל האדון הכל, כי גבר עלינו חסדו, שמעט וזמן שנוסדה הסכמה הזו נתפרסמה בכל גילות מצרים, ניתנה חיטתה ויראתה על פני כל העם מקצה. מזה כ7 שנים שהתייסדה בהסכמה, לא נועז איש בכל גבול מצרים לקדש שלא ברשות בדין, ושלא כפי חוקי ההסכמה. כי יודו כי מעשה קידושיו, הבן אמה, ושום אישה לא נתפתת לקבל קידושים נגד ההסכמה ולבזות כבודה חינם. תודה לאל יתברך, נגדר הפרץ הזה. מדהים, אבל תבינו מה הם עשו פה. השתמשו בכלי, שאם היום מישהו היה מעיז לעורר אותו, להגיד, שמע, בוא נטפל בבעיות, להשתמש בכלי הזה, אז היו זורקים אותו החוצה. איך הם השתמשו בכלי הזה? אז הוא נותן פה 3 סיבות. סיבה אחת, זו הסיבה שאין בידינו להעמיד את הדת. אם הייתי יכול, הייתי משתמש, תופס את הבן אדם, מרביץ לו מכות, לא יודע, אבל אני לא יכול, אין לי את הסמכות הזאת. בעיה אחת. בעיה שנייה, יש פה נזק שהולך ונערם, כן? שאשת איש מזנה. ובעיה שלישית, או אמירה שלישית, אם חכמי הדורות הקודמים שהיו נגד, היו בסיטואציה שלי, גם הם היו מוסכמים. זה אמירה שהרבה פעמים אנחנו מוצאים בגדולי הפוסקים. הרבה פעמים הם אומרים, הוא נגד, כן, אבל אם הוא היה בדור שלי, גם הוא היה מסכים. כן, זאת אומרת, זה משהו שהוא פנים תורתי, כולם היו מסכימים לזה. אני לא נגד הדור הקודם. טוב, זו דוגמה אחת. דוגמה שנייה בענייני גיור. גם, הרב יפאל בן שמעון, ספר נהר מצרים, הלכות גירים. השולחן ארוך פסק הלכה, זה לא השולחן ארוך, זה גמרא ורמב״ם, והלכה בשולחן ארוך, הלכה פשוטה בהלכות גיור, שכשבא מישהו להתגייר, אז קודם כל מבררים מה הסיבה שהוא בא. אם יתברר שהסיבה שהוא בא היא לא סיבה מתוך אהבת היהדות ואהבת התורה ורצון להתחבר לדעת, אלא יש לו סיבות צדדיות, סיבות של ממון, סיבות של אישות, או יש לו איזה מישהי שרוצה להתחתן איתה ויהודייה, ואז בגלל זה הוא הגיע להתגייר כדי להתחתן איתה, קבל על עצמו את כל, אנחנו לא מדברים עכשיו בקבלת מצוות לקבל, הוא מקבל את כל המצוות, אבל הסיבה שהוא מגיע, הוא בא לא לשם שמיים, לא לשם שמיים, לא מקבלים אותו. ואם בכל זאת גיירו אותו בלי לבדוק, אומר השולחן ערוך, אז אנחנו חוששים, לא רואים, תשמע, מצד אחד אתה גר, אבל בוא נראה איפה זה הולך. בוא נראה איפה זה הולך. אנחנו לא נאפשר לך להתחתן. תבוא אלינו לבית דין, אנחנו לא נחתן אותך עם יהודייה, עד שלא נראה שאתה באמת, באמת רציני, לשם שמיים באת. לא יודעים. זה הפסק של השולחן ערוך. אז אומר הרב יפאל בן שמעון, אני קופץ לכל השולחן ערוך שמביא, החקירות האלה, לדעת על איזה סיבה הוא בא להתגייר, קים אותו. אנחנו עושים כן תמיד, בבוא לפנינו נוכרי או נוכרית פנויים להתגייר. מגיע מי שרוצה להתגייר, מגיע מי שרוצה להתגייר, בודקים אותו, עושים לו, למה באת? אם אתה לא, אם הוא לא בא לשם שמיים, לא, לא מגיירים אותו. אבל, לכן בנידון שאיש ישראל נלכד באהבת בת נחר. מואב ומישהי, גויה, ישב עם איזה זמן, זה לא איזה צדיק כדור. כן, הוא חייתה, וכולי, יכולת אפילו כבר הביא ילדים, ואי אפשר שיפרדו. ויש שגם הולידו בנים ובנות מן הנוכרית. אחרי בנידון, שאיש ישראל, סליחה, אחרי זה, נתעוססה באיש ההוא, כן, באיש רוח טהרה, לגייר את אשתו הנוכרית, וגם היא תחפוץ להתגייר, שלא תחפוץ להיפרד מבעלה ומבניה, כאשר בעוונותינו רבים עניין כזה הוא חזון נפרץ בזמן הזה. אנחנו מקבלים לגייר את האישה והבנים, הגם שכל מבין יודע סיבת הגירות האישה.
אנחנו יודעים שהיא לא מתגיירת כי היא רוצה להיות יהודיה. אנחנו יודעים שהיא מתגיירת בגלל שהיא רוצה להישאר עם בעלה, והיא רוצה שהילדים שלה, בעצם היא רוצה להישאר עם הילדים שלה, אז היא מתגיירת מהסיבה הזאת. היא לא מתגיירת בגלל אהבת מרדכי. אז למה אתה מקבל אותה? זה נגד ההלכה. מכמה טעמים. אחת, להציל האיש באיסור נידה שפחה גויה זונה. זה מה שחז"ל גזרו באיש אדם שנושא או חי עם נוכרית, אז גזרו עליה משום נידה ומשום גויה ומשום הכל. אז קודם כל הוא עובר המון איסורים. וגם לטהרת זרו, מכאן ולאבא, כי הולד שפחה כמוה, כידוע, וגם לגייר את בניו אשר הוליד. אנחנו רוצים פה להכשיר את המשפחה. עכשיו שימו לב, מי זה הבן אדם הזה? וואלה, הבן אדם הזה חי עם גויה. הוליד ילדים גויים. מה הקשר? אתם מכירים את המושג, הליטהו לרשע וימות? צריכה, מה? אני אחראי על ה... אתה רוצה רוח טהרה, נפלה עליך, זרוק את האישה הזאת, תחפש בת ישראל. אני צריך להכשיר את השרץ הזה? אבל שמע, יש פה בעיה, אתה צריך לטפל בה. אחד, שתיים, שנית, כי חושבים אנחנו שאם לא נקבל אותה להתגייר, ילך החבר אחר הדלי. הממשלה במצרים לא הייתה מאפשרת לאנשים להחשיב אותם כבנים אם הם לא נשואים באחת מהדתות. פה בארץ היום. לא יודע היום לענייני ירושה, אבל בזמנם זה היה לענייני ירושה, במצרים זה מה שהיה. זאת אומרת, אם הוא לא יגייר אותה, הוא יצטרך להתנצר או להתאסלם, וגם את הבנים שלו, כדי שמה? שהבנים שלו יקבלו את ירושתו. אתם מבינים? אז אני אשמע, אם אתה לא תגייר אותו, לאיפה זה ילך? ילך החבר אחד לי. התוצאה תהיה הפוכה, וחס שלא משתמד, ואמיר את דתו, אבל, כי יאנוס בדבר. הוא אנוס! מה הוא אנוס? מה עם הילדים? מי יקבל את הירושה? אנוס! למען תכיר הממשלה את בניו לירושי נכסיו אחריו. כי לדאבון לבב, אין ביכולתנו להעמיד הדלת. אם היינו יכולים, היינו תופסים אותו, שוטים וברקנים. דור החופש והדרור. מי יכול להעמיד הדלת לתילה? אנחנו לא יכולים, מה זה צריך לתקן? האמת שעכשיו אנחנו, כשאנחנו מסתכלים על שני הקווים האלו, יש פה שני קווים, כן? אז אנחנו יכולים לתת כמה סיבות לקווים האלו. סיבה אחת אפשר לבוא ולהגיד, הרב סולובייצ'יק נמצא בתוך עולם שמסביבו יש רפורמים, קונסרבטיביים. אז אתה מבין שאתה לא יכול, אם אתה תתחיל להשתמש בכל מיני כלים פנים הלכתיים, אבל שהם כבר נראים כמו דומים ל... כן? הם נמצאים על הקצה, זאת אומרת, כשאתה נמצא בתוך עולם מסורתי חזק, אתה תמש, אבל אתה נמצא פה בתוך עולם שכולם מדברים בשפה רפורמית, לא מבינים את ההבדל. אז אתה נמצא פה בבעיה, אתה לא יכול להשתמש בכלים האלו, כי אתה חייב להחמיר, כן? האגרות מוישה לא יכול להגיד לבן אדם, תיסע בשבת לבית כנסת, כי הרפורמי נוסע לשבת בבית כנסת. אבל הרב עובדיה שנמצא פה בארץ, איזה רפורמי? 30-40 שנה, לא, איזה רפורמי, מה רפורמי? הוא מסורתי, הוא יודע שזה, הוא לא חושב שהוא לא מחלל שבת, הוא יודע שהוא מחלל שבת, אבל קשה לו. זה לא שפה רפורמית בכלל, אין לו בעיה להגיד את זה. זאת אומרת, אפשר להגיד שסיבה אחת היא שבארצות אירופה, ובארצות הברית הייתה רפורמה, ואילו בארצות המזרח לא הייתה רפורמה, ולכן אנחנו מוצאים התנהלות שונה מבחינת יכולת ההשתמשות בכלים, שאנחנו עדיין לא מבינים אותם, אבל כל מיני כלים שלכאורה הם נראים כבעייתיים באזור אחר. למה זה לא מסתדר? קודם כל יש כאלה שיגידו בדיוק הפוך. בגלל שבארצות המזרח השתמשו בכלים, נקרא להם מסורתיים, כאלו ואחרים, לא התפתחה הרפורמה, הרפורמה התפתחה במקומות ששם אמרו, עשית קרש, אתה בחוץ, עשית קרש, אתה בחוץ, בחוץ, אין בעיה, אז אנחנו... אז יש ויכוח, כן? אבל יותר מזה. אתה הולך אחורה עוד לפני הרפורמה, אתה מוצא שהיסודות הללו לא מתחילים במאה ה-19 במצרים. הם מתחילים בפסיקה של ראשונים, ראשוני ספרד. היסודות הללו נמצאים בפסיקות של הרמב״ם ושל הרשב"א ושל אחרים. לעומת פסיקה שנמצאת בתוך העולם, נקרא לזה פסיקה אשכנזית, ששמה אנחנו מוצאים אמירה של יראת תורה. כן? מי שמכיר בעולם ההלכה האשכנזי, היה מושג למשל, אנחנו לא בקיאים. אנא לא בקיאינן. בהרבה תחומים בתחום של מציאות, אנחנו לא בקיאים, אנחנו מחמירים, אנחנו לא... דברים שנמצאים בגמרא, אנחנו לא בקיאים בהם. אנחנו לא בקיאים. בפסיקה הספרדית, בקיאים? מה זאת אומרת בקיאים? בקיאים, לא בקיאים. אבל יש בעיר התורה, אנחנו לא יודעים, אנחנו עכשיו בגלות, אנחנו לא משתמשים בכל מיני קולות. זה אמירה, זה תפיסה, זה פסיקה, זה חלק מעולם של שיטה. אז אפשר להגיד
העסק מתחיל עוד הרבה לפני, אז לא קשור לרפורמים. אבל אז עולה שאלה, למה? איך זה התחיל? איך זה התחיל? תראו את הרמב״ם למשל. הרמב״ם, שואלים אותו שאלה מאוד דומה. השאלה שהייתה שמה, יש פה איזה בחור, עכשיו, אנחנו צריכים בתקופת מצרים של הרמב״ם, לא רפורמים ולא זה, הרמב״ם שולט, יד רמה, פה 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 פה, מעמיד הדת על תילה, מוחק שם את הקראים, פרק אותה, תקופת מצרים של הרמב״ם, טוב. יש פה איזה מישהו, יש איזה שפחה, הוא חי איתה בייחוד, יש רינון גדול שבעצם הוא חי איתה, הוא גייר אותה והוא חי איתה ככה בבסטר. מה עושים איתו? והאח שלו העיד בבית הדין שהוא באמת הוא עובר איסורים וכן הלאה. מה עושים איתו? מה עושים איתו? מה צריך לעשות איתו? אז מה זאת אומרת? צריך לזרוק אותו, לתפוס אותו, לתת לו מלכות, עד שהוא יוציא אותה. זה מה שעושים. אז שואלים אותו, מה עושים? אומר הרמב״ם, תשובה, קודם כל שואל אותו עוד כמה שאלות, זאת אומרת, זה איש שטיפתו, לשאול אותו, אז הוא אומר, כמה דברים שלא שייכים בכלל לסוגיה שלנו. אומר הרמב״ם התשובה, צריכים בית דין אחר זאת השמועה אשר לא טובה לכפותו להוציאה, או ישחררנה ויסענה לאישה. או שישחרר אותה, ואז השפחה הזאת תהפוך להיות יהודיה, והוא יישא אותה לאישה, או שהוא ישחרר, יעזוב אותה, כן? יוציא אותה. אף על פי שיש בזה כאין עבירה, לפי שהנטען על השפחה ונשתחררה, אסור לו להישענה לכתחילה, חזל גזרו שהאדם שיצא עליו רינון, שהוא חי עם אישה באיסור, אז אסור לו להתחתן איתה. הוא לא יכול להוציא אותה ולהגיד, טוב, נגייר אותה, אני אתחתן איתה. לא. יצא עליך רינון שאתה חיית עם גויה, עכשיו היא הלכה, התגיירה, אין בעיה, היא יכולה להתחתן עם כל אחד. איתך היא לא יכולה להתחתן. למה? גזרנו. גזרה. אז אומר הרמב״ם, רגע, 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 חזל גזרו שהוא לא יכול להתחתן איתה. הוא לא יכול להתחתן איתה. הוא אומר, לפי שכבר פסקנו פעמים אחדות בכגון אלו המקרים, זה לא המקרה הראשון שלי, אומר הרמב״ם, עשינו כבר כאלה פסקים, ששחררנה ויסענה, אבל חזל אמרו שלא, ועשינו זאת מפני תקנת השווים, ואמרנו מוטב שאוכל הרוטב ולא השומן עצמו. אדם בישל חזיר. מה עדיף, אומר הרמב״ם, שיאכל את השומן, כלומר את, הרוט, את, הרוט, את, את החזיר עצמו, או את הרוטב? לא השומן ולא הרוטב, מה זה הדבר הזה? תקשיב, אם עכשיו אנחנו נלך על הקצה, התוצאה שתהיה זה בסופו של דבר שהבן אדם, לא יהיה שום בתשובה. הוא ילך, יברח איתה על האדם, לא יהיה שום בתשובה. אנחנו צריכים קצת תקנת ששווים. אם אנחנו נשלם מחיר קטן, הלכתי, ובעקבות זה הוא בסופו של דבר ינצל ויחזור בתשובה, אז אנחנו משלמים את המחיר הזה. כן? חז"ל אומרים, מוטב שאכלו בשר תמותות שחוטות ולא בשר נבלות, נכון? זאת אומרת, יש פה איזה אמירה, מה זה משנה? זה איסור וזה איסור. יש פה איזשהו משהו שנמצא בתוך עולם ההלכה שאנחנו לא מבינים אותו כרגע, אבל איזשהו מסחר כזה, איזשהו דיון של תקנת השווים, בוא נראה מה אנחנו עושים איתו, בוא נראה מה אנחנו עושים איתו, רווח והפסד, תגיד, מה הולך פה? וממשיך הרמב״ם, וסמכנו על דברי, וזה עכשיו הפסוק, הכפתור האדום, הפשוט, עת לעשות להשם. ואהבו תורתך, יופי, בסדר. יופי, זה קופצר האדום, אין לעשות להשם, ואהבו תורתך. זה מה אתה רוצה? מה אתה רוצה? הוא התחתן עכשיו איתה ב... לא יודע מה, בוא תמצא פתרון. אומר הרמב״ם, עשינו את זה הרבה פעמים, מה אתה חושב, זה פעם ראשונה? מסיים לו שיסענה בעדינות וברוך, מסיים לו. זה איסור! מסיים לו, התחתן איתה, בוא תתחתן איתה כדי את משה וישראל, כמו שצריך, תעשה את זה במה שנקרא... בצורה ישרה, יקבו לו מועד שיסיינה או שיציינה, כמו שעשה עזרה עליו השלום. והאלוהים התעלה יתקן קלקולנו, כמו שהבטיח ואמר, ואסיר הכל בדילייך, וכתב משה. זאת אומרת שהיסוד של הרב בן שמעון, הוא לא יסוד שמתחיל במאה ה-19, והוא לא יסוד שקשור לרפורמים, או שאין רפורמים, שיש רפורמים. הוא יסוד שיש לו איזשהו משהו קדום. עכשיו, אני, מה שאני ארצה להציע בשיעורים הבאים, שיש מסורת בפסיקה, יש מסורת בחז"ל, שהמשיכה הלאה בפסיקה הספרדית, בוודאי בתקופת הראשונים, וממילא גם בתקופת האחרונים. מה הבעיה בסיפור הזה? יש לזה גבולות? הרי ברור שזה בעייתי, נכון? אם אתה לא יודע מה הכללים של תקנות השווים, ואתה לא יודע מה הגבולות, אתה לא יכול להשתמש בהם. אם תשתמש בהם, אתה תהרוס את הכל. אתה יכול בסדר, לעשות השם, אפשר לעשות הכל אפשר לעשות. אם אתה יודע את הכללים, ויש כללים של מסחר בקיום מצוות לתקנת השווים,
אם אתה יודע את הכללים, אז אתה יכול להשתמש בהם. ואנחנו מוצאים, וזה מה שנעשה בשתיים, שלוש שיעורים הבאים, בתוך הפסיקה, בחזל, גמרות, ואחר כך ראשונים, אנחנו נראה בעיקר ראשוני ספרד, ואחר כך באחרונים, כן? שימוש בכלים, עם, שיש כללים לכלים הללו, שנותנים את המרחב הזה בתוך עולם ההלכה. שימו לב, זה לא רפורמה. רפורמה באה ואומרת, אני מתיר. הרמב״ם לא אומר, זה מותר. הוא לא משנה את ההלכה. הוא אומר, אסור. אסור! אבל, הסיטואציה הזאת, אומר לך, עדיף שתעשה את זה ולא תעשה את זה. מה זה? זה משהו שצריך ללמוד את הכללים שלו. זה מה שנעשה בעזרת השם הפעם הבאה. אם אנחנו מסכמים, ראינו פה אמירה של הרב סולובייצ'יק, שהוא קו שאנחנו מכירים אותו בשיח שלנו עד היום. וראינו קו אחר, כדוגמה, חכמי מצרים, וראינו איזשהו שורש ברמב״ם, והצענו, הצעה אחת זה להגיד, טוב, זה רפורמים נמצאים פה בצד, פה אין להם רפורמים בצד, אבל כנראה שיש פה משהו אחר לדעתי, מה שעומד פה ביסוד, זה האם אנחנו מודעים לכללים ולעקרונות שנמצאים בעולם של תקנת השווים, או שאין לנו ידע בעקרונות הללו, ואז אנחנו צריכים להחמיר. הרבה ויכוחים שאנחנו רואים אותם גם בשבועות הקרובים, בין למשל הציצי אליעזר והרב עובדיה, בסוגיות של הדור האחרון, נבוא על היסוד הזה. ואני אתן לכם דוגמה עכשיו שתחשבו עליה כשאנחנו מסיימים. כן, יש עכשיו מסעדה, היא לא נמצאת פה בזה, היא נמצאת עכשיו אני יודע מה, בצפון, צפון הארץ, מגיעים אליה בעיקר אנשים שהם מטיילים וכן הלאה, והיא אומרת, שמה, או שאני פותחת בשבת ומוכרת כשר, או שאני סוגרת, או שאני אין כשרות. או שאתה נותן לי כשרות ואני פותחת בשבת, או שאתה לא יודע, לא רוצה כשרות. מלחמת עולם בציצי אליעזר לרב עובדיה. והרב עובדיה אומר, בסיטואציה הזאת, לא לכל מקום, אבל שמה שבדרך כלל מי שמגיע לשם זה תיירים, זה לא איזה... יהודים ששומרים כשרות בבית שלהם, אבל כשהם יוצאים החוצה, יש כשר, יש כשר, אין כשר! אין כשר! אז אתה צריך להציל אותם. אתה צריך להציל אותם, צריך לצאת פתאום, אומרת, שמע, היום אני אגיד לך את זה, מחור אני אגיד לך, שמע, אני לא רוצה דורייטה, אני רוצה רק לשמור על דורייטה, לא על דרבנן. מה זה הדבר הזה, אומר ציצי אליעזר, יש דברים כאלו? בעולם ההלכה? אז הסוגיות האלו הן סוגיות מאוד מאוד רלוונטיות, ויש פה איזשהו קר נרחב ללימוד, בעזרת השם נראה את זה בשיעורים הבאים.